אתה נכנס לבית, הם יושבו ואוכלו בזמן שהם התפללו, הוציאו עין אחד לאבא, האבא כפות, האבא ואמא כפותים מאחורה, מולם שתי ילדים שיושבים, האבא עם עין אחד בחוץ, האמא שד אחד הם הורידו, ילד בן 7, הורידו לו כמה אצבעות, הילדה, הכף רגל, הורידו לה, הם פתחו שולחן באמצע והם אוכלו. אתה מבין מה זה? זה פשוט לא יאומן אפילו. שתי בתים אחר כך, אישה בהיריון, פתחו לה את הבטן, פשוט פתחו לה, והתינוק עדיין בפנים עם סכין. פתחו את זה, ואחרי זה יראו לה מאחורה. אפילו חיות אי אפשר להגיד על זה. זה לא יאומן מה שראו פה. תשמעו. שתי ילדים 10 ו10. ידיים מאחורה, אפילו לא ירועים, שרפו אותם בחיים. עשו מהם פייל, עשו מהם ערימה, 2 ערימות.